שלום, שמי דרור אדלר. אני חבר בשלישיית אדלר כבר 50 שנה. מלבד היותי מוסיקאי, אני גם איש טכני. אני חושב שאחד הסודות הגדולים של השלישייה שלנו זה הצליל המיוחד של השלישייה. התחילו נגני מפוחית לנגן, לקחת, להחזיק מיקרופון ביד ולנגן עם המפוחית. כשהיד מחזיקה את המפוחית וזה מאוד לא נוח. ואז אני התחלתי לחפש דרכים להצמיד מיקרופון למפוחית כדי שהוא יהיה קרוב וייתן את הסאונד השמן שאנחנו חיפשנו. התחלתי לבנות בעצמי כל מיני מתקנים, בתים כאלה שיחזיקו מיקרופון והתלבשו על המפוחית. והתחילו להתעניין נגנים במיקרופון הזה. אבל כשהפניות רבו וראיתי שיש פוטנציאל להפוך את זה למשהו מסחרי, התחלתי לחפש דרכים איך הופכים אותו לדבר מסחרי. בין יתר השירותים שאנחנו מעניקים ללקוחותינו, אנחנו גם נותנים שירות סיליקון מולדינג. לאחרונה פנה אלינו דרור אדלר, משלישיית אדלר, נגני מפוחיות. הוא בא אלינו בבקשה שנייצר לו מודל שהוא בעצם מתממשק לכל מפוחית, וככה הוא יוצר מיקרופון אלחוטי. שלחנו את האב טיפוס הראשון להדפסה, אני זוכר. ואני זוכר אותי חוזר משם בשמחה מטורפת הביתה, כאילו משהו מדהים קרה לי, ובא הביתה ומנסה ולוקח את ההדפסה הזו עם המפוחית ומלביש את זה ובודק, ואחר כך שם את המיקרופון ואחר כך מנסה והכל עובד. ואחר כך אני אומר, רגע, בעצם אם אפשר ככה, אז אולי בוא נעשה פה, נכניס שינוי קטן ונעשה. פתאום הרעיונות מתחילים לרוץ בראש. טכנולוגיה של סטרטסיס מייעלת בסופו של דבר, אחרי תהליך יצירת המודל מסיליקון מולדינג, את התוצאה הסופית. משהו שבעבר לא היינו יכולים לקבל, לא מ-CNC ולא מאף דרך אחרת. אנחנו יכולים לראות בעצם כל פרט קטן שהלקוח מידל, ולכן אנחנו נוכל להביא לו את זה כמה שיותר מדויק וכמה שיותר מהר, אפילו באותו יום. לאחר שיצרנו את תבנית הסיליקון, אנחנו חולצים את המודל המקורי שהתפסנו בסטרטסיס. ניתן לראות שנשאר לנו הנגטיב של המודל עצמו. לאחר שאנחנו סוגרים את התבנית סיליקון, אנחנו יוצקים לבפנים חומר שמהווה את החומר המקורי שהלקוח מעוניין בו. ואז אמרתי, ביקשתי לייצר לי, כמו שהם מייצרים עם התבניות של הסיליקון, ייצרו לי את העשרה דגמים הראשונים של המיקרופון, ששמתי להם את הרשת ואת האלקטרוניקה ואת התקעים והשקעים, והכל עובד מושלם. אני, בכל פעם שאני גומר את המלאי הקטן שאני מזמין, אני מצלצל, עושים לי עוד איזה 10-15 חתיכות, ואני לא צריך להחזיק בבית מלאי עצום.